פרק י"ז. בשנת 12 שנה לאחז מלך יהודה, מלך הושע בן אלה ושומרון על ישראל 9 שנים. ויעש הרע בעיני אדוני, רק לא כמלכי ישראל אשר היו לפניו. עליו עלה שלמן 10 מלך אשור, ויהי לו הושע עבד, וישב לו מנחה. וימצא מלך אשור בהושע קשר, אשר שלח מלאכים אל סו מלך מצרים, ולא העלה מנחה למלך אשור כשנה ושנה. ויעצרהו מלך אשור, ויעשרהו בית כלא. ויעל מלך אשור בכל הארץ, ויעל שומרון, ויצר עליה 3 שנים. בשנת התשעית להושע, לכד מלך אשור את שומרון, ויגל את ישראל אשורה, ויושב אותם בחלח ובחבור, נהר גוזן וערי מדי. ויהי כחטאו בני ישראל לאדוני אלוהיהם, המעלה אותם מארץ מצרים, מתחת יד פרעו מלך מצרים, ויראו אלוהים אחרים. וילכו בחוקות הגויים, אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל, ומלכי ישראל אשר עשו. ויחפאו בני ישראל דברים אשר לא כן על אדוני אלוהיהם, ויבנו להם במות בכל עריהם, ממגדל נוצרים עד עיר מבצר. ויציבו להם מצבות ואשרים על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן. ויקטרו שם בכל במות כגויים אשר הגלה אדוני מפניהם, ויעשו דברים רעים להכעיס את אדוני. ויעבדו הגילולים אשר אמר אדוני להם, לא תעשו את הדבר הזה. ויעד אדוני בישראל וביהודה ביד כל נביאי כל חוזה לאמור, שובו מדרככם הרעים ושמרו מצוותי חוקותי ככל התורה אשר ציוויתי את אבותיכם ואשר שלחתי עליכם ביד עבדי הנביאים, ולא שמעו ויקשו את עורפם כעורף אבותם, אשר לא האמינו באדוני אלוהיהם. וימאסו את חוקיו ואת בריתו אשר כרת את אבותם ואת עדותיו אשר העיד בם, וילכו אחרי ההבל ויהבלו ואחרי הגויים אשר סביבותם, אשר ציווה אדוני אותם לבלתי עשות כהם. ויעזבו את כל מצוות אדוני אלוהיהם, ויעשו להם מסכה שני עגלים, ויעשו אשרה, וישתחוו לכל צבא השמיים, ויעבדו את הבעל. ויעבירו את בניהם ואת בנותיהם באש, ויקסמו כסמים וינחשו, ויתמכרו לעשות הרע בעיני אדוני להכעיסו. ויתענף אדוני מאוד בישראל, ויסירם מעל פניו, לא נשאר רק שבט יהודה לבדו. גם יהודה לא שמר את מצוות אדוני אלוהים, וילכו בחוקות ישראל אשר עשו. וימאס אדוני בכל זרע ישראל ויענם, ויתנם ביד שוסים עד אשר השליחם מפניו. כי קרע ישראל מעל בית דוד, וימליכו את ירבעם בן נבט, וידח ירבעם את ישראל מאחרי אדוני, והחטאם חטאה גדולה. וילכו בני ישראל בכל חטאות ירבעם אשר עשה, לא סרו ממנה. עד אשר הסיר אדוני את ישראל מעל פניו, כאשר דיבר ביד כל עבדיו הנביאים, ויגל ישראל מעל אדמתו אשורה עד היום הזה. ויבא מלך אשור מבבל ומקוטה
ומעבה ומחמת וספר ויים, ויושב בערי שומרון תחת בני ישראל, וירשו את שומרון וישבו בעריה. ויהי בתחילת שבטם שם, לא יראו את אדוני, וישלח אדוני בהם את האריות, ויהיו הורגים בהם. ויאמרו למלך אשור לאמור, הגויים אשר הגלית ותושב בערי שומרון, לא ידעו את משפט אלוהי הארץ. וישלח בם את האריות, והנם ממיתים אותם, כאשר אינם יודעים את משפט אלוהי הארץ. ויצב מלך אשור לאמור, הוליכו שמה אחד מהכהנים אשר הגליתם משם, וילכו וישבו שם, ויורם את משפט אלוהי הארץ. ויבוא אחד מהכהנים אשר הגלו משומרון, וישב בבית אל, ויהי מורה אותם איך יראו את אדוני. ויהיו עושים גוי גוי אלוהיו, וימניחו בבית הבמות אשר עשו השומרונים גוי גוי בעריהם אשר הם יושבים שם. ואנשי בבל עשו את סוכות בנות, ואנשי חוט עשו את נרגל, ואנשי חמת עשו את אשימה. והעבים עשו נבחז ואת תרתק, והספרבים שורפים את בניהם באש לאדרם מלך וענם מלך אלוהי ספרבים. ויהיו יראים את אדוני, ויעשו להם מקצותם כהני במות, ויהיו עושים להם בבית הבמות. את אדוני היו יראים, ואת אלוהיהם היו עובדים, כמשפט הגויים אשר הגלו אותם משם. עד היום הזה הם עושים כמשפטים הראשונים, אינם יראים את אדוני, ואינם עושים כחוקותם וכמשפטם, וכתורה וכמצווה אשר ציווה אדוני את בני יעקב, אשר שם שמו ישראל. ויכרות אדוני איתם ברית, ויצווהם לאמור, לא תראו אלוהים אחרים, ולא תשתחוו להם, ולא תעבדום, ולא תזבחו להם. כי אם את אדוני אשר העלה אתכם מארץ מצרים בכוח גדול ובזרוע נטויה, אותו תיראו ולא תשתחוו ולא תזבחו. ואת החוקים ואת המשפטים והתורה והמצווה אשר כתב לכם תשמרו לעשות כל הימים, ולא תראו אלוהים אחרים. והברית אשר קראתי איתכם לא תשכחו, ולא תראו אלוהים אחרים. כי אם את אדוני אלוהיכם תיראו, והוא יציל אתכם מיד כל אויביכם. ולא שמעו, כי אם כמשפטם הראשון הם עושים. ויהיו הגויים האלה יראים את אדוני, ואת פסיליהם היו עובדים, גם בניהם ובני בניהם, כאשר עשו אבותם הם עושים עד היום הזה.